הנושא שלנו היום במושב הזה מדובר על דעת קהל, נושא אמנם רחב, והיות ואתם כל היום פה ושומעים כל מיני הצעות וכו', אז אני החלטתי לשנות קצת את המתווה, את המתווה. בדרך כלל שומעים על דעת קהל, אבל אצלנו במכון יש לנו תוכנית גדולה וארוכה, ארוכת שנים, שנקרא דעת קהל וביטחון הלאומי. אנחנו עושים את התוכנית הזאת מאז 1988. אנחנו פעם בשנה או שנתיים עושים מחקרי עומק על דעת הקהל בישראל, באמצעות רעיונות אישיים שנעשים, לא בטלפון, אלא באמצעות רעיונות אישיים של מדגם מייצג של האוכלוסייה היהודית במדינת ישראל, כולל התנחלויות, כולל קיבוצים, כולל כולם, האוכלוסייה היהודית הבוגרת מגיל 18 ומעלה. ויש לנו חומר רב שהצטבר לראות מגמות ושינויים בדעת הקהל. אנחנו עושים את זה כבר 25 פעמים. ולפעמים שאני נותן את ההצעה הזאת, אנחנו עושים פאורפוינט כזה ושמים על הלוח, מבבלים אתכם עם המון נתונים והמון מספרים, ואני חשבתי שהם קצת עייפים מזה, מיוחד אחרי ארוחת צהריים, בכלל צריך קצת לנוח. אז אני לא אראה מספרים, אני לא אציג משהו על הלוח. אני אדבר באופן כללי כמה משפטים על דעת קהל, שאני חושב שחשוב שציבור ידע מזה, מבחינת ציבור שיהיה מעודכן ומבין את הדברים, זה מאוד חשוב. חלק מהתפקיד של המכון שלנו זה להגביר את התודעה בקרב הציבור הכללי על הנושאים שקשורים לביטחון הלאומי של מדינת ישראל, ואחד הנושאים האלה כמובן הוא דעת הקהל בישראל. אנחנו מדינה דמוקרטית, גם מדינות אגב לא דמוקרטיות לפעמים גם צריכים להתחשב בדעת קהל. מה? אמרתי לך, הסקרים שאנחנו עשינו רק על אוכלוסייה היהודית. אגב, זאת בעיה, הייתי אומר יותר מזה, זה לקונה, זה חיסרון אצלנו, כי צריכים לעשות את זה על כל אזרחי מדינת ישראל שמצביעים. הסיבה היא בעיקר, לא נעים להגיד, איך אומרים שיצא, לא יצא מתוך החדר, בעיקר מסיבות תקציביות. כי פשוט לעשות את זה גם בציבור הערבי, אנחנו עושים את זה על ידי מראיינים, שהולכים לבתים ומראיינים את האנשים. ולכלול בזה גם את הציבור הערבי, צריך כבר לתרגם את השאלון לערבית, צריכים למצוא מראיינים דוברי ערבית, צריכים להגיע לכפרים הערביים, זה וכולי, זה פשוט סיפור די מורכב תקציבית, וכל פעם אנחנו אומרים לעצמנו שבשנה הבאה נכלול גם את האוכלוסייה הערבית, אבל זה עדיין לא יוצא. יש סיבה שנייה, שזה לא סיבה עיקרית, כי אפשר להתגבר על זה. היות ואנחנו שואלים הרבה נושאים שקשורים על הביטחון הלאומי, אנחנו שואלים על איראן, אנחנו שואלים על טרור, אנחנו שואלים על תחושות ביטחון, שואלים המון נושאים, אבל חלק גדול מהנושאים גם קשורים לנושאים מדיניים, כמו הסוגיה הפלסטינית, הסכסוך ישראלי-פלסטיני, שטחים וכולי, עוד מעט הגיע לעזה. אז יש הבדלים גדולים מאוד בין הציבור הערבי לציבור היהודי, ולפעמים אתה מחבר את הנתונים, אתה מחבר מי שאינו מינו, יש הבדלים גדולים, הממוצע המלאכותי. בכל אופן, השאלה היא טובה, אני חוזר ואומר, כל הנתונים אצלנו, נכון להיום, בנויים על מדגם מייצג, מדגם מייצג טוב לדעתי, בדקנו את זה בכל מיני נתונים שאנחנו יכולים לבדוק, לעומת אוכלוסייה, של אוכלוסייה היהודית הבוגרת במדינת ישראל. מה שאני רוצה לומר, אני רוצה להגיד כמה דברים שאולי מעניינים יותר את הציבור הזה, שקשורים לגוש קטיף, אבל מה שאני רוצה לומר לגבי דעת קהל, ואולי זאת תהיה תרומה להעלאת התודעה והבנה בציבור, תראה, דעת קהל הוא דבר מורכב מאוד. אנחנו עושים 90 שאלות, יש לנו הרבה שאלות, זה רעיון של שעה, ואתה יכול למצוא שאתה מסתכל על התוצאות, אתה יכול למצוא הרבה פעמים, כלומר יש לנו בכל שאלה לסוגיה הפלסטינאית, יש לנו 18 שאלות, מכל מיני היבטים שונים. ואתה יכול למצוא הרבה סתירות, שלכאורה אתה אומר, איך יכול להיות, סתם אתן לכם דוגמה, איך יכול להיות ש67%, 65% נגיד, תומכים ב...
פתרון של שתי מדינות לשני עמים, ורק 58% תומכים בהקמת מדינה פלסטינאית במקרה של סוף הסכסוך ושלום וכו'. הרי יש פה סתירה מיני ובה. שתי מדינות לשתי ימים לכאורה, זה לא מדובר לשתי מדינות ישראליות, זה מדובר למדינה יהודית, מדינה פלסטינית. אז אם אתה בעד זה, איך אתה נגד זה? איך היה אומר, המפקד שלי בצבא היה אומר, עובדה שזה פאקט. שאלו אחד, אתם מכירים, שהוא הגיע לבית כנסת, הוא היה עורך, שאל אותו, בנסטה כהן, לוי ישראל, הוא אומר, אני כהן. אז אוקיי, נתנו לו עלייה. אחרי שתי שבתות הוא בא לגבי עוד פעם, אומר לו, אני צריך עלייה. הוא אומר, אני לא יכול לתת לך כהן, כי יש היום חיוב, כהן וזה. הוא אומר לו, אני לוי. לגבי קצת מבולבל, הרי סך הכל הוא אמר לפני כהן, אבל אולי הוא טעה, אולי הוא שכח. בסדר, מעלה אותו לוי. ומגיעים אחר כך לתנית ציבור. אז הוא בא, יהודי אל הגבי, הוא אומר, אני צריך לעלות מפתה. הוא אומר, אתה לא יכול לעלות מפתה, מפתה זה שלישי, מפתה בטענת ציבור זה רק לישראל, אתה הרי לוי. הוא אומר, לא, אני ישראל. הגבי כבר איבד את כל הסבלנות שלו, הוא אומר, איך אתה יכול להיות? גם כהן, גם לוי, גם ישראל. הוא אומר, אתה רואה, פאקט, אתה רואה את זה, עובדה. אבל הכהנים, כן, אבל זה גם נכון, אז אתה אומר, באמת הכל. אז לכן, בוא, אז לכן אני אומר, דעת הקהל הוא מורכב. לכן אסור להתבסס על שאלה אחת, צריך לשאול הרבה שאלות. ולמה יש סתירות? כי לפעמים בתוך אדם בעצמו יש סתירות. אתם יודעים, אדם בעצמו, אתה שואל אותו, הוא אומר כך, הוא אומר כך, כפי אותו סיפור המפורסם עם אדמו"ר החסידי, כן? איך יכול להיות שגם הוא צודק וגם הוא צודק, גם את צודקת. זאת אומרת, בנושאים כאלו, שהם נושאים, כמו שמישהו הזכיר קודם, אידיאולוגיים, עם הרבה אמוציות מעורב בזה, עם הרבה אמונה מעורב בזה, עם הרבה נושאים גם חשובים. אנחנו עוסקים בשאלות שהן חשוביות, ביטחון לאומי, אין דבר יותר חשוב. יש הרבה, ולפעמים נוסח השאלה יכולה לקבוע הרבה. אני רק אתן לכם דוגמה סתם, אני ראיתי ביום שישי בכל העיתונות, אני לא יודע איך שמישהו לא יתבייש לפרסם מודעה כזאת, עלה הרבה כסף להסתדרות, בלי להיכנס לגופו של עניין, אני מדבר רק על הנושא המתודולוגי, כן? אז שאלו אותם שאלה, האם אתה בעד העלאת שכר המינימום, דבר שיעזור מאוד לעניים בישראל? 95% אמרו שכן. לא ברור לי מי זה 5% שאמרו שלא. יש אדם בארץ שלא רוצה לעזור לעניים ולשפר את מצבם, אבל זה הוויכוח. אלה שרוצים לעלות את שכר המינימום אמרו שזה יעזור כמובן לשכבות חלשות. יש מי שטוען הפוך, האוצר אומר לא, זה יביא בנפת, יביא הבטלה יותר גדולה, כי העסקים הקטנים לא יכולים לבוא בזה. לא נכנס לוויכוח, אבל אומר שהשאלה מבחינה מתודולוגית היא פסולה. קודם כל למשל, זה כלל גדול שכל מי שעוסק בתחום הזה, תחום מדעי א' ב', סטודנט, שנה א', לפחות אצלי, שהוא היה סטודנט, היה צריך לדעת, זה חד עולה עובר את המבחן, צריך לדעת שאתה אף פעם לא שואל שאלה האם אתה מסכים, אתה תמיד צריך לשאול אם אתה מסכים או אתה מתנגד. תמיד תן לו את שתי אפשרויות, כי אם אתה שואל אותי אם אתה מסכים, הוא מבין שאתה חושב שצריך להסכים, ולכן הוא מקבל דבר כזה. אז אני רוצה לתת רק נושא אחד מאוד מעניין, להראות לכם, אתה עלית את זה קודם, בלי להיכנס כרגע מה יהיה בעתיד, הרי מאז שנחרבה החורבן אנחנו לא ניתנה נבואה לחכמים, נכון? הנושא מעניין מאוד, העמדה של הציבור כלפי ההתנתקות, ו... איך זה עולה בקנה אחד עם מה הוא חושב צריך לעשות היום? עוד פעם, דברים משתנים, זה נכון למתי ששאלנו, אבל רציתי לתת פה דוגמה של דעת קהל שהיא יותר מורכבת מה שחושבים. אנחנו שאלנו בארבע הזדמנויות שונות, בארבע מחקרים שונים שעשינו, אמרנו כל שנה, שנתיים. אז ככה, לפני ההתנתקות, ב-2004, כשאריק שרוני הציע בהתחלה את ההתנתקות, עוד לפני המשאל שהיה בליכוד שזה נפל ואחרי זה המשיך וכו', אנחנו שאלנו, האם אתה מסכים, אתה את, קו נטוי, המראיין שואל לפי מי שעומד מולו, המדגם תמיד 50% גברים, 50% נשים, האם אתה מסכים או לא מסכים לתוכנית ההתנתקות של ראש הממשלה שרון? באותו שלב זה היה תוכנית, לא היה בטוח אם התבשם או לא, וזה שאלנו. בפברואר 2004, אגב זה מדגם של 1,100 איש, אחרי זה מדגמים של 700 איש, מדגמים כפי שמעתי מאוד מייצגים, לא נעלה אתכם במתודולוגיה. הכל כתוב, מי שרוצה לראות את המזכר האחרון, מזכר 130 שלנו,
על המחקר האחרון שעשינו הגדול ב-2012. אז בפברואר 2004 ששאלנו, עוד פעם אוכלוסייה יהודית, 56% אמרו מסכים, 44% אמרו לא מסכים. אגב, לפי טעות הדגימה, לא רוב כזה גדול, יש טעות גדימה פה של 3% לפחות, אבל עושה רושם שכאילו טיפה יותר בעד מה שנגד. שאלנו את אותה שאלה ביולי-אוגוסט, או, תודה, ביולי-אוגוסט 2005, שבועות ספורים, אפילו ימים ספורים בפעם האחרונה, לפני ביצוע ההתנתקות. מעניין מאוד, אז היו 50% אמרו מסכים, ירידה, 49% אמרו לא מסכים. איך הבדל באחוז בפסיקים שם. 50%. הסיבה ברורה, זה היה ממש ערב, חודש לפני, שבוע לפני ההתנתקות, ואני חושב, כולנו עברנו את התקופה, מכירים את זה, שהציבור מאוד התרשם מהאלמנט האנושי, של פינוי אנשים מבתיהם וכל מה שהיה כרוך, ובכל זאת היה חצי-חצי. לאחר ההתנתקות, שאלנו בשלוש הזדמנויות, אחר כך הפסקנו לשאול, כי היה ברור לנו פחות או יותר מה התוצאות, וחבל, יש לנו בינתיים, יש עוד נושאים אחרים, יש איראן, יש כל מיני, אז אבל שלוש פעמים שאלנו את זה. שאלנו שאלה כזאת, לאחר מעשה, כאילו אחרי ביצוע ההתנתקות, האם אתה תומך או מתנגד לתוכנית ההתנתקות מעזה וצפון השומרון? זה כבר לא תוכנית של אריאל שרון, התוכנית כבר בוצעה, ולאחר מעשה שאלנו אם אתה תומך או מתנגד להתנתקות, כפי שבוצע מעזה וצפון השומרון. שאלנו את זה מיד לאחר ההתנתקות, פברואר-מרץ 2006, חצי שנה לאחר ההתנתקות, וקיבלנו בעצם תוצאות, זה היה אומנם כבר אחרי הבחירות, אני חושב שזה היה ממש בימים אחרי הבחירות בו החמאס זכה, אם אתם זוכרים, מתחילת 2006, ואנחנו קיבלנו, היות וזה היה די קרוב למעשה עצמו, מעניין, קיבלנו אותה תוצאה כמו שקיבלנו ביולי-אוגוסט 2005, הבדל של אחוז לפה ולפה, הפעם תומך 49%, מתנגד 51%. אותו דבר, יש פה טעות כמעט של 3%, חצי-חצי. אבל מה קרה בהמשך? כידוע לכם, בינתיים התחילו הקסאמים והפצמרים לבוא מעזה, וברור שזה השפיע. שאלנו את אותה שאלה קבוע שנה בדיוק, פברואר-מרץ 2007, תראו את ההבדל, הפעם תומך, במקום 49% ירד ל-36%, מתנגד במקום 51% עלה ל-64%, שליש, שני שליש. בינתיים, אם זוכרים, ביוני 2007 החמאס ביצע את ההפיכה שלו בעזה ותפס את השלטון, המשיכו הזהו. ב-2008, דצמבר 2008, ינואר 2009 היה צוק איתן, נכון? לא צוק איתן, עופרת יצוקה, סליחה, איך הוא אמר קודם, מרוב המבצעים מתבררים, עופרת יצוקה. שאלנו את השאלה במאי-יוני 2009, אחרי הבחירות של 2009, אותה שאלה לאחר מעשה, אם אתה תומך או מתנגד על זה, ועכשיו התומכים כבר ידעו ל-31%, והמתנגדים ידעו עלו ל-69%. וכפי שאמרת, אנחנו בעצם אחרי זה כבר לא חזרנו, זה כי היה ברור לנו, גם מסקרים אחרים שאנחנו עוקבים גם לא רק מה שאנחנו עושים, שזה בערך המצב המתושל היום. 30% אומר, בדיעבד, עדיין הוא תומך, כ-70%, רוב גדול, רוב מוחלט, רוב מכריע, מתנגד. חושב שזה היה טעות, לא מה שקרה. בכלל הוא לא בעד זה, בוא נגיד כך. עכשיו, השאלה, מה נובע מזה? אז לכאורה, יכול להיות שנובע, שמענו פה רעיון של ראובן, שמענו את צבי הנדל שדיבר, וניתח לא רע בעצם שעזה לא ברור לאף אחד כרגע מה הפתרון, והוא אמר, יש רק שתי פתרונות, כן, או מצרים או ישראל. אני לפחות מסכים איתו בדבר אחד, שזה הוא צודק, שהמצרים לא מראים שום נטייה או כוונה שהם רוצים לקחת את עזה לידיהם, הם מוותרים בשמחה על הצרה הזאת. הייתי בכמה כנסים שהיו שם מצרים די רציניים, וכל מיני יהודים טובים העלו את האפשרות הזאת, ודי היה לראות את הבעת הפנים שלהם, כדי להבין שזה לא בקדנציה שלהם, לא בסרט שלהם. אבל השאלה אם האפשרות האחרת היא אפשרות רצויה. מה שאני רוצה לראות זה
70% אומרים היום, ואני מניח שהיום הם חושבים זה, אני מקבל לפחות אותה תוצאה, אם לא יותר גרוע, יותר מחילת, יותר מתנגדים, 70% נגד הדבר הזה, זה לא כל כך בטוח שהרוב בציבור רוצה לחזור לעזה. זה שתי סוגיות נפרדות שצריך להבין את זה, ושאלנו את זה, אמנם לא בצורה כמו שהוצגה, בצורה יותר כשאלה עומדת בזכות עצמה, אבל אנחנו שאלנו עכשיו במבצע צוק איתן, נכון? ואחר זה נקרא שלא אתבלבל, במבצע צוק איתן, אנחנו עשינו שני סקרים, כמובן בתוך כדי המלחמה לא הספקנו להיערך לעשות סקר שהוא טוב והרבה יותר טוב מבחינה מתודולוגית, זה סקר שאתה הולך לבתים, למה הוא יותר טוב? כי דעו לכם שאתם רואים את הסקרים הטלפוניים, והיום 99% מסקרים טלפוניים שמתפרסמים בעיתון, סקרי בחירות, סקרים כאלו, יש בזה בעיה קשה מאוד שהסוקרים לא כל כך אומרים את זה, אבל הבעיה היא שאחוז הסירובים הוא אדיר. מי שאומר מביא לך תוצאה של 500 מרואיינים בטלפון, דעו לכם שהוא צלצל לפחות 2,500 טלפונים כדי להגיע ל-500 אנשים שענו לו. חלק לא ענו בכלל לטלפון, הטלפונים הוא בחר באמת במדגם מאוד מייצג. לפי ספר הטלפונים, לפי מספרים רנדומיים, אתה יכול לבחור מדגם נהדר, יופי. רק הבעיה היא שחלק לא עונים לטלפון, חלק כמוני, הלכתי אני מזכיר יום, אולי זה לא יפה, שאני שומע סוכר, אני סוגר את הטלפון. ורוב האנשים סוגרים את הטלפון, לא רוצים לנות, אין לי זמן, אין לי זה, לא, לא משום רשות, אבל אני מעניין, בדרך תמיד תופס אותי שאני באמצע משהו אחר, מה לעשות? ולכן יש פה בעיה מה שאנחנו קוראים, אנחנו לא פתוחים שאלה שעונים בסוף משקפים את אלה שלא ענו. למשל, יכול להיות שאנשים שהם יותר קיצונים לפה ולפה יענו לסקר. מי שדעתו ככה די באמצע אומר חבל לי על הזמן. אני, לכן, אבל לא הייתה לנו ברירה בזמן המלחמה, לא יכולנו להתארגן את זה, ולכן בשתי נקודות זמן ביקשנו מרפי סמית, שזו חברה לדעתי מאוד טובה מבחינת החברות המסחריות בנושא, חברה אמינה, אני מכיר אותו שנים, עובד איתו שנים, ביקשנו לעשות סקר טלפוני, עוד פעם, האוכלוסייה יהודית, 500 איש רינו בטלפון בשני נקודות זמן. הראשון עשינו ב-27 ו-28 ביולי. גם סקר טלפון אפשר לעשות מהר, בדרך כלל בלילה אחד או שתי לילות. 27 ו-28 ביולי זה היה בעיצומה של הפעולה הקרקעית והשמדת המנהרות בתוך עזה, היה בעיצומה של הפעולה, ושאלנו שאלה, כיצד לדעתך על ישראל לפעול בהמשך מבצע צוק איתן? ונתנו 4 אפשרויות. 93% מהאנשים בחרו באחד מ4 אפשרויות, 7% אם הוא לא יודע, אז אני נותן לכם את האחוזים מתוך אותם 93% שענו. זאת אומרת, הוא כאילו ה-100% עכשיו. להפסיק את המבצע מיד. 3%. זאת אומרת, לא הייתה לזה תמיכה כמובן בציבור, תוך כדי הפעולה הקרקעית, להפסיק את המבצע, 3%. אלו הפגינו בתל אביב נגד המבצע, בחיפה נגד המבצע. מיעוט מבוטל אפשר לומר. לסיים את הטיפול במנהרות ולסיים את המבצע, 26%, רבע. להרחיב את המבצע ולפגוע קשות בזרוע הצבאית של החמאס, אך לא לכבוש את עזה. אגב, זאת העמדה שהציג אותה ראש המכון שלנו, אלוף במילואים עמוס ידלין, ואתם ראיתם אותו בטלוויזיה, הופיע הרבה פעמים, וגם בדיונים שלנו פה, זאת הייתה עמדתו, שצריך להרחיב את המבצע, צריך לפגוע יותר חזק, בין אם באוויר ובין אם מהקרקע, בזרוע הצבאית של החמאס, אבל בהחלט לא לכבוש את עזה, 43%. זאת אומרת שאני לוקח את ה-43% פלוס 26% שאמור לסיים אחר טיפול במנהרות ועוד את ה-3% שאמור בכלל לסיים, 72% יחד. האפשרות הערבית הייתה לכבוש את רצועת עזה ולמוטט את שלטון החמאס. היו אנשים שדוגלו בזה, אם אני לא טועה, שני שרים נכבדים, חברי קבינט, גם ליברמן, גם בנט. 28% תומכו באפשרות הזאת, 72 מול 28 זה 100%. הסקר השני עשינו בשישי באוגוסט,
שזה היה יום לאחר יציאת הכוחות מעזה. אם אתם זוכרים, נסתיימה הפעולה הקרקעית, ובעצם במוצאי שבת, שבת מוצאי שבת, לאחר מה שהיה ביום שישי עם גולדן, את החטיפה והריגתו, אבל במוצאי שבת הממשלה החליטה, תוך ויכוח קשה, הקבינט החליט להוציא. סיימנו את המנהרות ולהוציא את הכוחות מעזה ולהמשיך את הפעולה האווירית. ואז שאלנו, בשישי באוגוסט, פה בלילה אחד בוצע הסקר על 500, סקר טלפוני, 500 איש מייצגים את הציבור היהודי הבוגר, מה עמדתך כלפי החלטת הממשלה? פה כבר הייתה החלטת ממשלה קונקרטית, שאלנו את זה. אגב, עוד פעם, דעו לכם שהשאלה הזאת, הניסוח הזה של השאלה, כבר יכולה להשפיע. למה? כי יש הרבה אנשים שתומכים בעמדת הממשלה בתור שכזה. זאת אומרת, יש נטייה בכל העולם, אגב, לא פה אנחנו יודעים את זה. אגב, לכן, הרבה פעמים שהממשלה עושה משאל העם, ואם אתה תשאל אותם לפני משאל העם, על מה שעומד למשאל העם, לא יהיה לך מנכח רוב, אבל אם הממשלה מביאה את זה כממשלה למשאל העם, היא זוכה הרבה פעמים ברוב. יש נטייה אצל אנשים מסוימים, ללכת עם הממשלה. חושבת, הממשלה יודע טוב. לכן יש פה כבר הטעיה מסוימת, אני מודה בזה. אבל עוד והייתה החלטת ממשלה, עמדנו את השאלה בצורה כזאת, זה אנחנו בחרנו כמובן את נוסח השאלה. מה עמדתך כלפי החלטת הממשלה להיענות להצעה המצרית להפסקת אש ולהוציא את הכוחות מעזה? הייתה החלטה קונקרטית של הממשלה, שאלנו מה המצב, נתנו ארבע אפשרויות, אותו דבר. תומכים בהחלטת הממשלה 34%. בעצם זה אותם 26% ו3% שבסקר הקודם, אחד אמר 3% להפסיק מיד. ה-26% הבולט אמר לסיים את נושא המנהרות ולהפסיק. יחד 29 עלה ל-34. אני מניח עוד פעם, זו הערכה. זה רק הערכה. אבל קיבל ניסיון, זאת אומרת, אתם 6%, זה משקף את האלמנט של ה... איך אומרים? פרמיית השליטה, יש בכלכלה, פרמיית הממשלה. זה שאתה הושל את הדבר החלטת ממשלה, יש לך עוד כמה אחוזים, שיכול להיות שפעם הקודמת הוא אמר להמשיך את המבצע, אבל אם הממשלה החליטה, הוא הולך על זה. בכל זאת 34%, שליש. צריכים להרחיב את המבצע ולפגוע קשות בזרוע הצבאית של החמאס, אבל לא לכבוש את עזה 50%, זה כבר 84%, לכבוש את רצועת עזה ולמוטט את שלטון החמאס, ירד כבר ל-16%. לכן רציתי רק לתת את זה כדוגמה, להראות לכם שמצד אחד אתם רואים שעוד פעם, לדעתי 70%, אולי עכשיו פלוס, איננו שבע רצון. מתנגד, לא תומך, מתנגד אפילו לעניין של ההתנתקות, אבל שאם מישהו יסיק מכאן שזה אומר מן ההכרח שהוא בעד לחזור לעזה וכו', לא מן ההכרח. יש, עוד פעם, זה נקשר בהקשר של מלחמה, ולכן זה לא אומר. אבל קשה לי לראות איך שיחזרו לעזה, לא במלחמה, לא נראה לי שהחמאס הולך להזמין אותנו לעשות את זה. ולכן בעצם שמישהו מדבר על הדבר הזה, איך מישהו אומר, אולי בעתיד, אחרי, אתה אמרת אולי חליל, אחרי עוד קרב ועוד וכו'. כרגע נכון למבצע הזה לא הייתה תמיכה, זה ברור. אגב, יכול להיות שזה נבע מעמדת ראש הממשלה ושר הביטחון ללא ספק, שהבהירו את עמדתם שהדבר הזה כרוך במחיר כבד מאוד, תועלתו לא כל כך ברורה, כלומר אני לא אומר שזה לנצח יהיה כך. לפחות במקרה הזה היה ברור כפי שאנחנו ראינו את זה, וגם זה גם מופיע בסקרים אחרים שנעשו, שהרוב הגדול בציבור, והרוב הגדול מאוד אפילו אפשר לומר, עם כל רצונו לפגוע בחמאס ואי שביעות רצונו מסיום הלחימה, במובן שהוא חושב שהחמאס לא קיבל את מה שמגיע לו וכו', הנטייה לא היה תמיכה גדולה בכיבוש עזה כולה, מיטוט שלטון החמאס ובעצם חזרה לשלטון ישראלי. אז זה רק דוגמה שרציתי לתת. אני אסיים בעוד משפט אחד, כי אמרתי יש לנו פה עבודה גדולה מאוד, יש לנו מזכר, אפשר להיכנס לאתר שלנו ולראות את זה, אבל אם שואלים אותי על דעת קהל באופן כללי, אני אגיד את זה במשפט מאוד כוללני, מאוד לא מדויק כדרכם של הכללות, אבל כמי שעוקב פה במכון, אני אחראי על התוכנית הזאת, כמה שנים טובית פה במכון. דעת הקהל הישראלית, היהודית בעיקרו, אני מדבר כמובן,
אם הייתי צריך לסכם אותו במשפט אחד, הייתי אומר ככה, בלשון זהירה, ואני אומר כמו, כמו כל הכללה, לא מדויקת, אבל אם אומרים לך, תגיד משפט אחד, הציבור הישראלי לאורך כל הזמן, הוא ניצי בתחום הביטחוני, כלומר, הוא בעד לעשות הרבה פעולות ביטחוניות כדי לשפר את הביטחון. זה כולל הרס בתים, זה כולל גירוש מחבלים, תמיד תקבל תמיכה של רוב ברור בציבור הישראלי. הוא מאוד ניצי בתחום הביטחוני, הוא הרבה פחות ניצי בתחום המדיני, זה אגב תהליך. לפחות יכול להיות שזה השתנה, יכול להיות שהיום זה ישתנה, יש אולי נטיות לראות שזה ישתנה. אני מדבר בטווח של 20 שנה, אין ספק שהנכונות לוויתורים או נכונות לשתי מדינות, שתי ימים וכולי, שלא הייתה קיימת לפני 20 שנה, היא הרבה יותר גדולה היום. ככה שהשילוב הזה של נציאות ביטחונית ומתינות מסוימת מדינית, בגדול מאפיינת את הדעת הקהל הישראלית, בכפוף כמובן לכל השינויים שיכולים לקרות בעקבות אירועים וכולי. תודה רבה.